התקשרתי הביתה, אמרתי לאשתי, את יודעת מה זה שני ציפורים במכה אחת? גם נפאל, וגם אהוד בנאי, וגם מופע של אהוד בנאי בנפאל. אני לא יכול לחזור הביתה. אז ככה נמשך החודש השלישי. עכשיו, הגענו למופע הזה, והמופע הזה היה בפוקרה. הם לקחו שם את הבית מלון, נראה כמו איזו טירה מופלאה, עם איזו מדשאה ענקית של משחק גולף, יעני, מתחת לפסגות של ההימאליה המושלגים. סחרו את כל המדשאה הזאת, ואת אהוד ולא יודע מי עוד שמו בתוך החדרים שם בטירה הזאת, והביאו שם גם להקה הודית של גברת אחת על סיטר, ואחד על טמטם, אחד על חליל צד, ואחד, אני כבר לא זוכר מה עוד היה שם, הכלי הרביעי הזה. היה שם עוד כלי, והם נתנו מוזיקה, הייתי בטוח שאני שומע את המוזיקה הכי מופלאה של המין האנושי, בכלל. נתנו משהו, ואחרי זה אהוד עלה. התחיל לרדת גשם, שם בקיץ יורד גשם. אז הכל היה מקורה עם ניילונים. אמצע הופעה. נתן הופעה, נראה לי שהוציא את כל מה שיש לו בבוידם ובמרתפים ובארונות ובמגירות. אתה שם לפחות איזה 5 שעות הופעה, הכל מצולם. וואו. משהו לא יאומן. ותוך כדי כך, עלה לי איזה מחשבה. אני אומר, תראה איזה אירוע היסטורי פה, מבחינת הכלל עם ישראל. מה הולך פה? כמה הגיעו? הגיעו, אני לא זוכר בדיוק, אולי איזה 500, 600 איש. היה מאורגן לאלפים. ואני אומר, איזה אירוע היסטורי לפני 100 שנה, 150 שנה, כל זה, תראה איפה היינו עם ישראל. זה זרוק שם, זה איזה סמרטוט שמה, זה, רוצחים אותו פה, זה כאן, מה זה מפוזר, מפורד, על הקנטאז'. מפורק. ופתאום באיזה הרף עין היסטורי, קיבץ אותנו לפה, לארץ ישראל, ולא סתם עכשיו פחונים ואוהלים. כשאני באתי מאמריקה ב-68, אמרתי לחברים, אני חוזר ארצה, אמרו לי, מה? אתה הולך לגור באוהלים בחולות? זה המושג שלהם, ארץ ישראל. אבל זה לא ככה. עשה מאיתנו מעצמה. ואחד שפיץ עולמי. כולה בחצי שנייה היסטורית. ולא רק זה. תראה מה אנחנו עושים עם זה. הולכים למקום הכי שפיצי בעולם. אני לא סתם הימאליה, אלא דווקא נפאל. ולא סתם נפאל, דווקא פוקרה. ולא סתם, אלא מדשאה של בכלל, רק מרוזנים וזה. בקיצור, שפיץ של העולם. ועושים מסיבה פרטית לעם ישראל. ולא רק זה, לא תגיד עכשיו, טוב, מביאים ציוד ועושים מסיבה פרטית מה שיש. הולכים חזרה ארצה, מביאים את הכוכב של גדול הדור, של הדור הזה של המוזיקה, מביאים אותו ספיישל עד לכאן בשביל לעשות מסיבת פרטית. ולא, שום אומה לא עושה כזה דבר, לא אמריקאים, לא הרומאים, לא האיטלקים, לא צרפתים, לא, אף אחד לא עושה כזה דבר. אמרתי, מה זה פה? זה היה כל כך חזק, אמרתי בליבי, מעניין מה קורה בעולם, כשזה מתרחש פה. בבוקר קמנו, שאלו אותנו, שמעתם מה קרה? לא, מה קרה? נכנסו בתאומים. באותו יום? באותו יום. לפני ראש שנה, 2001. באותו יום נכנסו בתאומים. 11 לתשיעי, לא?